שלי תפר עליך, מה העניינים זה, אבא? מה אומר, אביו, מה אומר? מה? אני לא שומע אותך. מה אומר, אביו, מה אומר? מה חמוד, אני לא שומע. אביו, מה אומר? מזוהר. אחלן. יאללה, בוא נכתוב. רגע, מה עם אייל? מה אייל? אייל, חצי תימני. מה זה חצי שעת? אם אתה הולך, אז אולי תכין לכולנו שיהיה צד על הדרך? אתה רוצה לחם קל או דגנים? לא יודע, קצר, מה אתה מעדיף? אתה יודע מה, תביא גם וגם. מוטי, אבל אולי אפשר לעשות תשלומים, הכי טוב תשלומים. למה, יש לו ויזה? לא. לך יש ויזה? לא. לכוס עם אמא שלך יש ויזה? יאללה, חימום. רגע, מה קרה, מלחמה הבא, מה עם משק שוקה? על האש, אלוף. מה בחנתי מרציאנו? את הקבוצות היריבות. וצפיתי אפילו בביצועים שלכם באימונים, במה צפיתי מרציאנו? פורנו גמדים. אל תזריף אותי! אל תעוד למנוח כפרה! מה שאתה רוצה כפה, אתה יודע מה אני אוהבת? בטח שאני יודע, אבל אם אני לא יודע מי יודע, מי יודע? חצי שנה ביחד, רחלה, ביצה ואבוקדו. נראה לי אתה תרד ל-60 כפיפות צמיחה. אה? לא, לא, יש לי משהו יותר טוב. מה? אתה תאכל מיונז עם כפית. וואלה. מה אתה עושה? משחק פוצץ, זהו. ומה יש לך בבטן? שמו לי 2 קילו פלטינות. וזה קבוע? לא, זה פיקדון, אני צריך להחזיר את זה. יגאל הרובוט. יש לך איזה 6-7 שעות בכיף. אתה מרגיש בסדר? אני מרגיש בסדר, כן. אני מרגיש בסדר. טיפה קצוצים. יש לך...